שלום, אני רוצה להקריא לכם מכתב שקיבלתי שהוא מקרה ספציפי, אבל הוא מייצג הרגשות, תחושות של לא מעט בנים ובנות שבתקופה הזאת קרה להם משהו שמאוד הכזב אותם. וכך היא כותבת, שלום, לפני כמה חודשים הודיעו לנו מי נכנסת להדרכה. אותי לא הכניסו. הייתי מדוקת ימים ולילות במשך לפחות חודשיים. ואז החלטתי שאני חייבת לצאת מזה. ניסיתי להיכנס לעוד סניף, וגם לשם לא הכניסו אותי. זה ממש החמיר את כל ההרגשה שלי והדיכאון. הרגשה שאני לא שווה כלום. הרגשה של, מה אני יכולה עוד לתרום בעם ישראל? אם הייתי יכולה לתרום, אז היו מכניסים אותי. זה ממש מדכא אותי. אני כל הזמן עצובה, וחברות שלי כבר אומרות לי, שאני בדיכאון ושאני חייבת לצאת מזה. אבל זה כל כך קשה, אחרי שפעמיים אמרו לי לא. הדרכה זה דבר שכל כך רציתי. עכשיו אני בתוך הבוץ ושקועה בדיכאון. כמעט כל החברות שלי נכנסו להדרכה והן כל הזמן מדברות על זה, וזה עושה לי עוד יותר עצוב. השאלה שלי, איך אני יכולה לצאת מהדיכאון והבסה ולעשות דברים אחרים שאני אקבל מהם סיפוק? עד כאן השאלה. ודבר ראשון שאני רוצה להגיד, שאני משתתף בצערך. את מתארת הרגשות של אלבון, של תסכול, אכזבה, כעס. יכול להיות שהיו רגעים שהיה בא לך לתפוס את הקומונרית ולנער אותה ולצרוח עליה. מה את חושבת לעצמך? אני לא מתאימה? אני אוכל להיות מדריכה הכי טובה שבעולם, ואותה הכניסו, היא הרבה פחות מתאימה ממני. ומה איתי? אבל בואי נדייק שנייה. יש כל מיני תחושות שסוערות בתוכך, יש כל מיני מחשבות שרצות בראש. זה נכון, לא התקבלת, להדריך במקום שרצית. אבל מה זה אומר עלייך? האם זה אומר שאת לא שווה? חס וחלילה. האם זה אומר שאת לא מוכשרת? ממש לא. האם זה אומר שאת לא מסוגלת להתמודד, להצליח? לא. האם זה אומר שאין לך מוטיבציה לעשות את התפקיד הזה? ודאי שלא. זה שזה כל כך מפריע לך וקשה לך, זה מראה עד כמה את רוצה, איזה רצון אדיר יש לך לעשות ולהשקיע ולהצליח בדבר כמו זה. האם זה שלא התקבלת זה אומר בהכרח שאת לא יכולת להיות מדריכה טובה? גם זה לא נכון. לפעמים יש כל מיני שיקולים וכל מיני סיבות, אפילו טכניות של מספרים ומיקומים וכל מיני דברים, שלא כולם יוכלו להיכנס להדרכה. את יודעת, לפעמים יש 18 בנות שנמצאות בשבט שלך ומועמדות להדרכה, כשיש רק 12 מקומות ובהכרח 6 בנות שיכולות להיות הכי מעולות שבעולם, אבל הן לא ייכנסו, ויצטרכו לחפש מקומות אחרים. העיקר, הדבר הכי חשוב שצריך לזכור כל הזמן, יש יותר מאפיק אחד, מאופציה אחת של תרומה. בעולם שלנו. בעזרת השם הולך להיות לך חיים שלמים שאת תתרמי ואת תעשי באלף ואחת דברים ותחולי דברים משמעותיים ותשפיע על אנשים אם רק תרצי ותפני את הקורות שלך למקומות הנכונים תוכלי לעשות דברים מדהימים בעולם. הנקודה הספציפית הזאת של כיתה י' י' א' האם היא נכנסת להדרכה זאת באמת שאלה קטנה פרטית במכלול שלם של חיים האם כרגע אני אתן את הכוחות בדבר הזה או שאני אתן במקומות אחרים, ויש לא מעט מקומות שבהם את תוכלי לתרום ולעשות, גם אם זה לא בתור מדריכה. יכול להיות שזה שמשמיים כיוונו שדלת אחת תיסגר לך, זה כדי לכוון אותך לדלתות אחרות. מה את יודעת איזה דברים נמצאים שם, אם רק תלחצי על ידית ותיכנסי פנימה? לא מזמן היה לי שיחה עם בחורה אחת, רווקה. שמשך 5 חודשים היא יצאה עם בחור וכבר דמיינה איזה סמלת קלה היא הולכת ללבוש ואיך היא תקרא לבן הראשון שלהם ואיפה הם יגור. ויום אחד הוא בא ואמר לה, תראי אני מצטער אבל חשבתי על זה הרבה ונראה לי שזה לא הלך בינינו, זה לא מתאים. שיהיה לך בהצלחה, מי שיזכה בך באמת יהיה מאושר אבל זה לא אני. אבא לה למות על המקום. אני לא מאמינה, איך עושה לי דבר כזה? מה היה איתי? ואני כל כך רציתי וחלמתי. ואמרתי, תראי, זה באמת קשה. בעיקר התקופה הראשונה והימים, אחרי שמקבלים בשורה שכזאת. אבל
כנראה הקדוש ברוך הוא מכין לך משהו אחר. ואם את ניסית ונפגשת והתאמץ, ובסוף לא קיבלו אותך להדריך פה, בסוף הבחור הזה אמר לך לא, כנראה שיש מישהו אחר שמחכה לך, הרבה יותר מתאים. והוא באמת המיועד לך. יום אחד שתעמדי מתחת החופה ותסתכלי בעיניים עם בן זוגך המיועד, מאושרת ומאוהבת, את תגידי תודה לאותו אחד שאמר לך לא, כי בזכותו הגעת למקום הזה. יכול להיות שיום אחד, ואולי הוא לא רחוק, גם את תגידי תודה לקומונרית המעצבנת, שלא הכניסה אותך להדרכה, כי בזכות זה הגעת לדברים אחרים. יכול להיות שזה יהיה עוד שנים, אבל יש סיכוי שאת תגלי יום אחד למה זה היה נכון. האפשרויות הן רבות. יש ארגונים של חסד, של תרומה, של עזרה, יש קו לחיים וזיכרון מנחם וזר מציון. יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות בלי ארגונים. אם רק נפקח את העיניים ונסתכל סביבנו, יש את הגרעין שאפשר לעשות בו הרבה מאוד דברים. יכול להיות שיש פה גם סוג של ניסיון, שהקדוש ברוך הוא מעמיד אותך בו. האם אני אחליט עכשיו ברוגז? אם לא רוצים אותי, אני אראה להם מה זה. אני לא אשתתף יותר ואני לא אגיע. לצערנו היו מקרים אפילו של חבר'ה שנגרמה להם הידרדרות מבחינה דתית, מבחינת הלבוש, מבחינת כל מיני דברים, למרות שזה לא קשור לעניין. אז מה? לא נכנס להדרכה. נגמרו החיים. יש לימודים, יש חברות, יש התנדבות, יש תחביבים, יש אלף דברים שאפשר לעשות. חיים שלמים, הכל עוד לפנייך. האם אני אהיה קצת ילדותי ואני אתן לדבר הזה להרוס לי את הכל, או שאני אחשוק שיניים ואני אבלה את האלבון הזמני הזה, שלא בטוח עד כמה הוא אמיתי, ואני אמשיך קדימה, ואני אצליח, ואני אעשה בכל הנתיבים האחרים שיש לי. חסד, נתינה, זה לא דבר שתלוי בסניף מסוים או להיות מדריך. רציתי נבטים ונתנו לי ניצנים. בקטנה. זה דבר שתלוי בדבר אחד. בך, ברצון, בנכונות, בלב הגדול והיפה שיש לך, זה מה שחשוב. וזה הקדוש ברוך הוא רואה, ואני בטוח שאם לא תתני לעצמך לשקוע בבסה הזאת, אלא תחליטי, קבלי החלטה, אני ממשיכה קדימה, ואני אעשה, ואני אצליח, ואני גם אפרגן, ואני מוכנה אפילו לעזור לחברות אחרות, לא אקנה ולא אתנתק, כי מה שעומד לנגד עיניי זה לא אני, בהצלחה שלי, אלא הרצון לעשות טוב, אני בטוח שתצליחי, ותגיעי רחוק בעזרת השם, להתראות בהצלחה.